פרק י' שמעו את הדבר אשר דיבר אדוני עליכם בית ישראל. כה אמר אדוני, אל דרך הגויים אל תלמדו, מאותות השמיים אל תחתו, כי יחתו הגויים מהמה. כי חוקות העמים הבל הוא, כי עץ מיער קרתו, מעשה ידי חרש במעצר. בכסף ובזהב ייפהו, במסמרות ובמקבות יחזקום ולא יפיק. כתומר מקשה המה ולא ידברו, נסו יינסו כי לא יצעדו, אל תראו מהם כי לא ירעו, וגם היטב אין אותם. מאין כמוך אדוני, גדול אתה וגדול שמך בגבורה, מי לא יראך מלך הגויים, כי לך יאת, כי בכל חכמי הגויים ובכל מלכותם מאין כמוך. ובאחת יבערו ויחסלו, מוסר הבלים עץ הוא. כסף מרוקע מתרשיש יובא, וזהב מאופז, מעשה חרש וידי צורף, תכלת וארגמן לבושם, מעשה חכמים כולם. ואדוני אלוהים אמת, הוא אלוהים חיים ומלך עולם. מקטפו תירש הארץ ולא יכילו גויים זמו. קדנה תמרון להום, אלהיה די שמיה, ועקה לה עבדו. יבדו מערה, ומין תחות שמיה אלה. עושה ארץ בכוחו, מכין תבל בחוכמתו, ובתבונתו נטע שמיים. לכל תיתו המון מים בשמיים, ויעלה נשיאים מקצה הארץ, ברקים למטר עשה, ויוצא רוח מאוצרותיו. נבער כל אדם מדעת, הוביש כל צורף מפסל, כי שקר נסקו ולא רוח בם. הבל המה, מעשה תעתועים, בעת פקודתם יובדו. לא כאלה חלק יעקב, כי יוצר הכל הוא, וישראל שבט נחלתו, אדוני צבאות שמו. אספי מארץ קנעתך, יושבת במצור, כי כה אמר אדוני, הנני קולע את יושבי הארץ בפעם הזאת, והצרותי להם למען ימצאו. אוי לי על שברי נחלה מכתי, ואני אמרתי, אך זה חולי ואשאנו. אוהלי שודד, וכל מטרי ניתקו, בני יצאוני ואינם, אין נוטה עוד אוהלי ומקים יריעותי. כי נבערו הרועים, ואת אדוני לא דרשו, על כן לא השכילו, וכל מרעיתם נפוצה. כל שמועה היא נבואה, ורעש גדול מארץ צפון, לשום את ערי יהודה שממה מעון תנים. ידעתי אדוני כי לא לאדם דרכו, לא לאיש הולך והכין את צעדו. יסרני אדוני אך במשפט, אל באפך פן תמעיתני. שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך, ועל משפחות אשר בשמך לא קראו. כי אכלו את יעקב, ואכלוהו ויכלוהו, ואת נווהו השמו.